שהוא בעצם עד היום מנות... מה זה, פרוחות שם? לא, זה לא, סליחה. הם ישמשו גם כן לצוגה, חלק העולם. יהיה צדיק. יהיה צדיק, איש כי יקדישו בית לאדוני. אליהו משה פניג'ל. יפה. שהיה בזמן שהאנגלים כבשו את ירושלים, ואז נכנס לורד אלנבי, ג'נרל אלנבי, והוא קיבל את פניו, ויש התמונות והכל במוזיאון ישראל. כן, עכשיו את גרה בירושלים? עכשיו אני גרה בתל אביב, לצערי. כן, עזבתי את זה. מאוד, נכון, אני מאוד מאוד כואבת את זה. ואני מחפשת איזו דירה קטנה כאן בירושלים. נו, אולי נוכל לסייע. אני מצטרפה לקורת ימיים. אולי נוכל לסייע. ומי זאת הגברת לידך? סליחה. מי זאת הגברת לידך? הגברת לידך היא עשאל, אבל היא באה מבולגריה. כן, זה גם מעניין. כמו שידוע לכם, במשפחה מצאנו שהשורשים שלנו הם קורדובה, מספרד. ומקורדובה הם עלו צפונה, זה דרום צרפת. ומדרום צרפת הם עלו באיטליה, בולגריה, יוגוסלביה, יוון, טורקיה ופלסטינה. וככה יש לי תמונות מכל מיני בתי קברות בארצות האלה שהזכרתי, ששם יש קבורים פריג'לים. האם הגברת גם מכירה רומנסות, שירה בלדינו? אני? כן. אני חשיב לך עכשיו שאני... לא, לא עכשיו. אני בטח שאני מכירה את כל השירים של גאון. טוב, אז אולי אנחנו נקבע... ועם יצחק אנחנו מאוד בידידות. איזה יצחק? אני עכשיו עושה נסיעת שורשים. כן. אני לוקחת קבוצה של 20 עד 30 איש, נראה כמה יהיה לנו. לאן? לנסוע לספרד. יפה. שורשים, בצעדי אבותינו. יפה מאוד. בכל הערים, ובעיקר בעיר שממנו בסבי, קורדובה. כן. שהוא כתב, הרמנוס קרידוס, זה בספרדית, לדינו. הוא כתב את זה? כן, הוא כתב את זה. זה אז זה מעניין, כן. זה קיבלתי משאול, משהו... משה שאול. משה שאול. שאול. הוא מצא את זה באחד הארכיונים, הוא נתן לי את זה. ויש עוד כל הרומנסות. את יכולה לשיר את זה קצת? איזה... לשיר אתם, אולי אני יכולה לעזור. טוב. לא, אני ניסיתי ללהב. אני נישואי תערובת. יהודי אשכנזי. אין דבר נסלח. לא, יותר גרוע. יהיה רק קריבים עכשיו. לא, הכי טוב היה שאני באתי והבאתי את בעלי, להציג אותו לאבא, ולהגיד לו, אבא, אנחנו חושבים להתחתן. אז בעלי היה מאוד גירה ספרדי, והיה טיפוס שחיה באיטליה. אז בעלי, אבי אומר, כשני אחי, חתנו אשכנזיות. אדיו, גרסס אדיו, אלומן, אלומן, אסטוב, אז הכזר תיקונון ספרדי. הוא אגיד, לא, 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 שאנחנו עושים בעצם, מנסים לתעד כל פיסת מידע, כיוון שכאן בפנים אנחנו רוצים להקים מוזיאון. בואו נציג... פירמנים וקליחות אוכל לבבות לא מלך דוקות ותיקות שנבנתה מחוץ לחומות עבור אוכלוסיית היישוב הישן שכללה את הספרדים ואת האשכנזים.
מטרת הסיור שלנו היום זה פשוט להכיר את בתי הכנסת הספרדים, בהזדמנות גם נוכל לראות את בתי הכנסת האשכנזיים. השכונה שכללה פה יוצאי דוברי לדינו, מגורשי ספרד, של ותיקים, נוכל לשמוע... הניחוח של הריח של האנשים, חבלי הכביסה, האנשים עמלי יום. כיום זה הפך להיות קריה של אומנים, מקום יפה אמנם, אבל קצת מנותק. על רקע הסמטאות האופייניות והריקות, האופייניות כל כך שהיו בעבר, והריקות והמנוכרות של היום. הם מתקרבים עכשיו לחלק של היישוב הספרדי. כל חבלי הכביסה לא נותר שום דבר, מהאנשים דוברי הלכים גם שום דבר. להמשיך לכיוון בית הכנסת. הסמטאות, המרפסת הזאת הגדולה, זאת המרפסת שבה אני נולדתי. יש לי תמונה אותנטית של המרפסת הזאת לפני עשרות שנים, שאני יושב פה עם הסבא. מאחורי המרפסת הזאת היה הבית של הסבא שלי, חכם יעקב דסה, שהוא היה כאן החזן של בית הכנסת שאנחנו הולכים לראות, והבן שלו, משה ניסים דסה, גם היה החזן של בית הכנסת. מיד אנחנו נעבור לרחוב מלכי לראות את בתי הכנסת. מאוד התפעלתי תמיד מהציורים והאיתורים שלו. פה עשיתי את הבר מצווה שלי. חבל שהוא סגור. אני חושב שבמסגרת הוועדה שלנו, בוועד העדה הספרדית, צריך לעשות פה שיפוץ. שיפוץ יסודי. מתחת לבית הכנסת נמצא התנור, האור, אנחנו נוכל לראות אותו. הנשים של הנשים והנערות היו מביאות את האוכל ושמים אותו בתוך התנור. היום אין דבר כזה, נוכל לראות לפחות אם זרים יבואו ויכנסו לשכונה. פשוט כל מיני פורעים, כל מיני אנשים שלא היו רצויים, סגרו בפניהם את השערים. אנשים בין כה וכה לא הסתובבו בלשמת של השכונה, סמל השכונה, נבנתה על ידי מונטיפיורי, שביקש לשנות קצת את האופי של היהודים שחיו ממשטר חלוקה, ורצה להפוך אותם לפרודוקטיביים. זכרו של יעקב דסה, הבן של יצחק דסה, הדוד שלי, שעל שמו אני נקרא, שמת בנסיבות טרגיות. שבנו אליך בבושת בנינו לשחרה, אל בעת צליחתנו. אל בעת הספר כיסא רחמים ולב העזיזו בועל.